אני מחפשת איש פשוט, עושה סיבוב בשוק, לב טוב ושומר כשרות. זה מה שחשוב, שיהיה לו כסף כי זה לא כללה. איש קליל, גר קלב, גבר שאפשר לסמוך עליו, בעל בלי קולר, מחלקת נקודות, דוז פואה. נו בסדר, דוז פואה, אבל מי זאת? מי זאת פה שקמה על הבוקר, ספילטיס שלה ביוקר בניו יורק או בפריז, ענבר? לא צריכה לשתות את הקפה של השכונה, רק סטארבקס בסדרה החמישית, ענבר. כולם מכירים את הבאדרגנים, כן זאת עוד הילד שעם המדים. נו זה לא מפתיע, מדריכה משעריה, סוף כל סוף נהפכת לקלה, ענבר. גוזרת נייר בשביל התואר, גם אם ממש מאוחר זה חשוב למחר. בחור כמו יותם כן למתאים נורא, אופס, בהצעה הוא לא קרה. מי זאת? ענבר. אבל מי? החתן. היי יוץ' וברבי מתחתנים כאן הערב. מה המצב, ענבר יותם? בואו נרקוד. דלי. טוב עכשיו תכירו את יותם שלנו, החתן. היי בן לבד, בן מלא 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 בנות, ילד כוכב. הארי פוטר הוא אוהב לקרוא לו, אין עליו. פוליטיקה הוא אוהב מאוד, לב לב זהב. יצירתי הוא ברמות. טוב קטנו מעכשיו בחייאת ניסול גוון קצת במחמאות. חברה של ענבר מהלימודים אמרה בן דוד שלי לך יהיה מתאים. הוא לא רצה אחת מהדרגנים כמו כל החברים, בסוף נפל אתם יודעים. מכפר סבא לא פנוע לשכונה פה. ברבנות רצה אירוע מצומצם, ענבר הבהירה אין סיכוי בעולם. טילה בחול מלא וואי וואי זה מוגזם. תאילנד, מיאמי, LA וגם יפן. הוא לא היה בכלל בחול מעולם. תסריטאי במעלה וסרטים הוא תמיד רואה. מה אתם רוצים? זה שיעורי בית, שחררו אותי כבר. ספרים תמיד קורא, לריצה anyway יוצא. הוא תחקירן ב-13, וואי וואי זה כוכב אימא ליו. קוקטייל או מסעדה כיציאה, יותם וענבר חתונה. על אופנוע הוא חולם שתעלה לנסיעה. תכלס יותם אין סיכוי נשמה. בגדים אופנתיים היא לא קונה. יותם וענבר חתונה, אוהבים אתכם, מחכים לברית עוד השנה. אבל בלי לחץ, כן? יותם וענבר חתונה, אוהבים אתכם המשפחה. כן יוץ' וענבר חתונה, אוהבים אתכם המשפחה. ברבי ויוץ' חתונה.